מה שרוצים עכשיו להסביר שיש כאן 3 חוויות פשוטות של האלוקות, של השם. החוויה הראשונה של השם, זה מה שגם הזכרנו את הביטוי הזה קודם, זה יש השגחה פרטית, שהשם נמצא איתי. אני יכול לפתוח פה, לסמוך עליו. הוא איתי, הוא אוהב אותי. ודאי הוא עושה רק דברים טובים השם. להרגיש שהשם איתי והשם איתנו, ישראל בטח בשם, זה הכל מצד הצדיק של הצדק. שנקרא להרגיש השגחה פרטית על כל צד ושעה של החיים. עכשיו, למה זה גוף המתחלק ל3? נתחיל מההתחלה מלמטה. יש מעשים. זה שאני מרגיש בפשטות שמהשם מצעדי גבר קוננו, שהשם לוקח אותי למקום שצריך שם לעשות איזה תיקון, למקום טוב, מציל אותי, שומר עליי. את כל מה שנוגע למעשה, אם זה שומר עליי, שלא יזיקו לי כל מיני כוחות של תומה ורוע שיש בעולם. שהוא לוקח אותי למקום הנכון, הוא מצליח את דרכיי. זה הכל חוויה של הנפש. אם אני מרגיש יותר איך שהשם אוהב אותי, וממילא כמים הפנים לפנים, שאם אני מרגיש שהשם אוהב אותי, אני מחזיר לו אהבה, אני אוהב אותו. אז זה חוויה של אלוקות של הרוח. אבל שם טוב, שהוא הכי זה שדיבר על ההשגחה הפרטית, על כל פרט ופרט הכי פעוט שיש בחיים, אז הוא בעצמו אמר שההשגחה הפרטית הכי נעלית זה שהאדם לומד תורה, לשמה. ומה שהוא לומד, הרי התורה אינסופית, אפשר לפתוח את הספר באחד ממיליוני עמודים, ופתאום הלימוד מתקשר למה שמתרחש איתו היום בחיים שלו. ותורה מלשון הוראה, התורה מאירה את עיניו. ממש בול, זה כמו שנוהגים חסידים לפתוח איגרות קודש הרבי ולקבל תשובה בול לבעיה שלהם, לשאלה שלהם. אז ככה בעצם זה כל התורה כולה. כשאדם לומד תורה וזוכר שהנה השם מדבר איתי כאן בתורה. זה לא ספר שנכתב לפני אלפי שנים. אני רק פותח את הספר הזה, והנה השם מתקשר איתי, ומאיר את עיניי, ומדריך אותי בחיים. זו חוויית השגחה פרטית ברובד הנשמה. הנשמה זה השכל האלוקי, זה התורה, לימוד התורה. אבל מה המכנה המשותף של כל 3 האלה? זה השגחה פרטית. או שזה השגחה פרטית, סתם אני יוצא לרחוב וכמעט קרה משהו, משהו לא טוב, איזו תאונה, ניצלתי בנס. לחוות את הדבר הזה שניצלתי בנס הבוקר, זה גילוי הנפש בכל עוצמתה. מי עשה לי את הנס? השם עשה לי את הנס הזה. עוד פעם, לחוות ממש פעימה בלב של אהבה, כמים הפנים לפנים, שיש אלוקים שאוהב אותי, שבעצם זה הולך ביחד, תוך כדי שהוא עשה לי נס. אם חוויתי כזה דבר שהשם עשה לי נס, אז או שאני מודה יש נס, אבל אני לא זוכה עדיין ממש להרגיש אהבה כלפי אותו קדוש ברוך הוא שעשה לי את הנס, או שיותר מזה אני כן זוכה בתוך הנס להרגיש ממש באופן מוחשי את האהבה של השם, וממילא להחזיר לו אהבה, שאני אוהב אותך הקדוש ברוך הוא, כמו שאתה אוהב אותי, ככה אני אוהב אותך, אנחנו אוהבים אותך. אז אם הדבר הזה זה האמיתי, שאנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא, בגלל שאנחנו מרגישים כמה שאתה אוהב אותנו, זה הרוח. זה נקרא השגחה פרטית של הרוח. הרוח חיים של הנשמה. זה הנר השני של חנוכה.
ושוב, אם מרגישים שעיקר ההוראה שהשם מורה לנו דרך זה בתורה, וזה ממש פלאי פלאים, ההוראות שבאות מתוך התורה, שאדם לומד תורה לשמה. אז זה השגחה פרטית וחוויה של הנשמה. אבל כל שלושה האלה זה הכל להרגיש את השם כמשגיח.